כדור המשך לאבות המייסדים של האדריכלות הישראלית, כל אחד לחוד ניהל משרד מצליח, ובמשך השנים הם היו נפגשים זה מול זה כמתחרים. אך בשנת 2006 הם איחדו כוחות והוכיחו שוב שהשלם גדול מחלקיו. כיום הם מנהלים את המשרד הגדול והמוביל בישראל עם אין ספור פרויקטים, בארץ ממגדלי הקירו ועד עזריאלי, ובעולם ממלונות ומגדלים באסיה ועד קומפלקסים משולבים באירופה. שלום לקובי יסקי, עמי מור ויוסי סיוון. שלום. שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר נפלא. אז המשרד שלכם הוא, אפשר לומר, המשרד הגדול בארץ, ובכל זאת, מה הם תחומי ההתמחות של המשרד? ההתמחות היא כמעט כל סוגי המבנים שמתוכננים. המשרד מטפל בהם מגורים, מסחר, משרדים, בנייה ציבורית בקנה מידה גדול, מבנה רפואה, ספורט. אז אולי הייתי צריכה לשאול במה אתם לא מטפלים. לא, נכון, האמת היא נכון. כל דבר שמעניין ומאתגר, אנחנו מטפלים. רוצים לפחות לטפל. בעצם הפריבילגיה של הגודל שאפשר להתעסק בהרבה נושאים, וגדולים ומורכבים. ומה בכל זאת מייחד את המשרד שלכם? קודם כל, מעבר לזה שהוא הכי גדול. אנחנו, אני לא יודע, יש מושג שנקרא One Stop Shop. כלומר, יזם יכול להיכנס אלינו למשרד ולקבל בעצם את כל היקף התכנון, החל מהרמה העירונית, הכללית, וחלה אפילו בפנים. אבל בסוף הייחוד של המשרד וההצלחה זה הכוח אדם שלו. יש לנו אוסף מדהים של אדריכלים והנדסאים עם ותק גדול מאוד. אבל איך באמת משתלטים על כזה סדר גודל של כוח אדם? יש לכם משהו כמו 120 איש במשרד, זה המון. המשרד למעשה בנוי מקיין סטודיות, שבראש כל אחד עומד אדריכל שותף, כמו שנאמר כבר, באחת רחל פלר, יש לנו את איציק קגן, רלי גבריאלי, שם טוב צרויה, בטח שם... מרקו גולדנברג. ויש לנו גם מנכ״ל מקצועי, שבעצם הוא מנכ״ל את כל נושא הפיננסי. הוא מאפשר לנו להתעסק באדריכלות. כן. איך החלוקה ביניכם בדינמיקה, בשלישייה, נאמר מבחינת קבלת החלטות וניהול המשרד? איך זה עובד? קודם כל, כל אחד מאיתנו שונה, ואנחנו משלימים אחד את השני. אנחנו באמת כל אחד עם כישורים קצת שונים, ואז יש את עמי שיותר מלא על פרויקטים בהיבט המסחרי ושיווק וראייה ארוכת טווח. אני יותר בצד של הארגון, חלוקה של כוחות ומשימות, ציוות נכון של פרויקטים, ויוסי באחריות הכוללת על התכנון, על השמירה, על האיכות של התכנון. ובצורה כזאת אנחנו בעצם יוצרים את השלם, אנחנו עושים כל דבר בסופו של דבר בהתייעצות, בהבנה, משכנעים אחד את השני, אבל... דיאלוג. דיאלוג. אתם לאחרונה התחלתם להתעסק יותר עם בתי חולים? אמת. זה לא, זה, כלומר, זה דבר הדרגתי, אנחנו הגענו אליו בצורה די מצד אחד מושכלת, בתוך תובנה שהתשתית במדינת ישראל מחייבת פיתוח. בנוסף, אנחנו יתרה מזלנו והיינו מעורבים בתכנון של אסותא ברמת החייל, שזה בית חולים פורץ דרך בדרך שהוא מתייחס לחולה במרכז ולמתן שירות וכבוד החולה. למה יש כל הזמן תחושה שחסר בתי חולים? מה שקרה, וזה גם מחזיר אותנו לנושא של דור המשך, אבא שלי בעצם התעסק הרבה מאוד בתחום הרפואי בזמנו, והמשרד בזמנו תכנן מספר בתי חולים. ולאחר מכן הייתה תקופה שהמדינה החליטה שנכון ללכת לכיוון של אשפוז יום ופחות לבנות מיטות, והפסיקו בעצם לבנות בתי חולים, ולכן אנחנו התרחקנו מהתחום. כי מה, הם חשבו שאם לא יהיה מיטות אז כולם יבריאו? התפיסה של האוצר, התפיסה של האוצר, זה שאם יהיו בתי חולים, אם יהיו יותר מיטות הם יתמלאו. כן, זה נכון. עכשיו, המצב האבסורדי, שהחזירו את רמת האשפוז והמתקנים, לא באיכות הטכנולוגית, אלא ביחס של מיטות, אני חושב, לאוכלוסייה,
כמעט 30 שנה אחורה. התחדשות עירונית, קובי, התייחסותך בבקשה. התחדשות עירונית בעצם זה אומר שלוקחים בניינים ישנים ובמקומם או מוסיפים קומות או הורסים ובונים מחדש. והאמונה שלנו שזה באמת הדבר הנכון לעשות מבחינת גם משאב הקרקע וגם הצורך לחדש את מרכזי הערים שהתיישנו. אנחנו מאמינים שצריך לטפל במתחמים, לא בבניין הבודד, ולכן גם המילה התחדשות עירונית. זה לא רק חיזוק הבניין מפני רעידות אדמה או מרחבים מוגנים, שזה ברמה של הבניין הבודד, זה גם לתת סטנדרט אחר לסביבה העירונית. ולכן אנחנו יותר מטפלים במתחמים, כאשר באמת עושים מספר בניינים ויוצרים סביבה חדשה עם מרחבים ירוקים יותר גדולים, גם עם תוספות של מבני ציבור שנדרשים, פתרונות תחבורתיים וכן הלאה. ומבחינתנו, הסוד לכל העניין זה ליצור אמון בין כל השחקנים במערכת. אני בוגר של הרבה מאוד אספות דיירים. אספות דיירים. זה לא פשוט. כן, זה לא פשוט, והסוד הוא באמת ליצור את האמון. ההשפעה של הארכיטקטורה על התרבות? ההשפעה של הארכיטקט. ארכיטקטורה היא תרבות, היא חלק מהתרבות. כמו שיש סופרים ומשוררים, פסלים וציירים, כל ההבדל הוא שהאדריכלות זה שילוב של שימושיות ופונקציונליות, פרקטיות. אומנות שימושית. אומנות שימושית. זו אומנות שימושית, אבל היא לא וולונטרית. זאת אומרת, את לא יכולה להתחמק ממנה. אם את לא אוהבת תיאטרון, אל תלכי לתיאטרון. אנחנו בונים את התפאורה של החיים, של האוכלוסייה. את חיה בתוך, גם סביבה שהאדריכלים מעצבים, וגם בתור דירות או בתי ספר או משרדים שיוצרים לך את תרבות המגורים וצביבת העבודה שלך. ודוגמה מובהקת זה קניונים. זאת אומרת, אתה יוצר איזושהי סביבה בנויה חדשה והיא משפיעה על תרבות הפנאי. והיום אנחנו הולכים... היא משנה את הערים. היום אנחנו הולכים יותר לרחובות ולסביבות שיש בהם עירוב שימושים, שבהם מצד אחד יש מגורים, ומולם יש מסחר, משרדים וכן הלאה. זה בסופו של דבר יוצר איזושהי תרבות ואינטראקציה אחרת בין אנשים. העוצמה הזאת היא גדלה, מתחשב בעובדה שלא מתכנים רק בניין בודד, שיכול להיות יותר מוצלח, פחות מוצלח. יותר משפיע על מולד בסביבתו. יוצרים גם שכונות שלמות, יוצרים תכנון עירוני שמשפיע על ערים שלמות, מתחמים שלמים. הכל בעצם פרויקט אחר פרויקט הולך דרומה, פשוט אין קרקע יותר במרכז, וברור. התפתחות טבעית של העיר. ומשם זה גולש לחולון, לבת ים, לראשון לציון. התפיסה הייתה שהמגורים האיכותיים יוצאים מתל אביב ומתפרסים במטרופולין. זאת אומרת, מנתניה עד אשדוד, באים יזמים. כן, אפר ווסט. אפר ווסט. אפר ווסט. וזה בספציפית, את מדברת על יזם שבא ואמר, אני רוצה את אקירוב כמותג בראשון לציון. אז את אקירוב אי אפשר להשיג. אקירוב זה אקירוב, זה יזם, אבל הסגנון והתכנון והנכונות להשקיע יותר מכל אחד אחר, ולתת איכות וללכת למשרד שמסוגל לתת את התכנון היותר מתקדם, זה בדיוק מה שקורה, וזה קורה בראשון. כאילו ההגדרה של מה שאנחנו חושבים כמיקום מרכזי הולכת להשתנות. הקו האדום של תל אביב יגדיר מחדש את המקומות הנחשבים. בכלל, אם תסתכלי, זאת אומרת, משרד כמו שלנו, ברמה גם של השפעה תרבותית, הוא מייצר אייקונים שמזהים, זאת אומרת, מצלמים את חול ומראים את מרכז עזריאלי כאייקון שמסמל לתל אביב. אני מעז לומר שאנחנו משפיעים גם על תרבות המגורים. הדירות שאנחנו מתכננים, שהתחלנו לפני 20 שנה, אני חושב, שהתחלנו לעלות לגובה. אקירוב. והיינו הראשונים שמובילים בזה. גילינו שהדירות, למשל, שאנחנו חיים בהן, הן משתנים לגמרי ברגע שאתה עולה לגובה. ברגע שאתה משתחרר מהרקמה של הבניינים ליד, נפתח לך הנוף. המיקרו-אקלים סביב הדירה משתנה, יש רוחות, אתה לא יכול לפתוח חלון כל הזמן, אתה לא יכול להברר את המטבח או את השירותים בצורה הקונבנציונלית של בתים מסורתיים.
זאת אומרת, כל התכנון של הדירה, ההתייחסות לנוף, הקשר של הבניין או הדירה לחצר. אז זה בעצם העתיד? אנחנו נגור ב... כן, חלק גדול מהעתיד, כן. בקומה 65? כן. כן, כלומר, אנחנו לא יודעים עוד מה יהיה ההשפעה של זה. מה שאני יכול להרגיע אותך. אנחנו, יכול להיות שעוד 20 שנה, עוד 20 שנה יהיה תוכנית שתדון במה האימפקט של זה. זה לא רק אדריכלות, זה חינוך ותרבות של לחיות יחד ולטפל ברכוש המשותף, ואכפתיות, ואסתטיקה, וכבוד למרחב הציבורי. זה בעצם שכונה בגובה. בדיוק. נכון, כן. נכון. אתם גם אבל פרצתם דרך לאדריכלים שבאו אחריכם להרבה עבודה בחו"ל. קודם כל, אנחנו עובדים גם היום בחו"ל. היה צניחה בהיקף במשבר המפורסם של 2008, אבל עדיין אנחנו עובדים ברוסיה וגיאורגיה ורומניה וסרביה. ובמזרח הרחוק, באסיה ובווייטנאם. בסין. בסין. והייחוד בעבודה שלנו היא שאנחנו פרצנו את היזמים הישראלים. זה לא רק יזמים ישראלים שעובדים בחו"ל, אלא כמות ונפח הבנייה שלנו בחו"ל מייצרת אותנו כמשרד שהוא אלטרנטיבה תכנונית בארצות זרות. גם הניסיון, גם מיומנות והקשר עם יזמים זרים, וזה אחד מביא שני בסוף. אז כל הזמן... מזמן זכינו בתחרות בסין על מרכז עיר חדש, ובעקבותיו כבר ביקשו מאיתנו מספר, להשתתף במספר תחרות. כן, אבל שם זה זוכים בתחרות, ותוך שנה זה בנוי. כן. זה תוך 13-14 חודש, זה בנוי. אז מבחינתכם ארכיטקט הוא מקצוע חובק עולם. אמת? היום אנחנו מדברים על עולם גלובלי, גם בענף התקשורת, עולם גלובלי, זה אומר שיש היום סטארכיטקטים, אנחנו אולי לא שם, אבל שבעצם עובדים בכל העולם. המרחקים בין שימושים שונים הולכים וקטנים, במיוחד למשל תעסוקה או עבודה משרדית היא בינלאומית, אין הבדלים בצורת העבודה של או הייטק או מסחר, הבדלים קטנים מאוד. במגורים כנראה יש עדיין הבדל תרבותי יותר משמעותי. כי גם רואים שהמרחקים מצטמצמים יותר ויותר. אז יש בכלל אדריכלות ישראלית? קשה להגיד שבמובהק. יש ודאי תרבות מגורים ישראלית, שהיא שונה מאשר תרבות מגורים במקומות אחרים. וככל שתכננו מגורים גם במקומות אחרים, למדנו שבאמת יש את ההתאמות מהסוג הזה. יחד עם זה, חלק מהעולם... מה מבדיל? לדוגמה, אני רוצה להביא דוגמה חשובה. המגדל שבנינו לאחרונה, סיימנו לפני שנה, בפרישמן פינת דיזנגוף. עם הבניין צומח מתוך סביבה עם ארכיטקטורה מאוד מיוחדת, השתמשנו בשפה הזאת של פינות מעוגלות, של זרימה של קווים, קווים אופקיים. זאת אומרת, התחברתם לדיזנגוף הרחוב. התחברנו, אני חושב שמישהו... זה כיכר דיזנגוף. פינינו גם בקומת הקרקע מעברים שמחברים בין הכבישים, אנשים שמסתובבים שם, בגינה שפתחנו לתושבים בסביבה. המחברים בין פרישמן לאסתר המלכה, ומצד שני המסחר דיזנגוף, כל החיבור הזה של הבניין לסביבה האורבנית שלו, והשימוש בשפה האדריכלית, בפירוש יוצר בניין קונטקסט. תל אביבי וקונטקסט, בנייה בקונטקסט. הגישה הבסיסית היא נקייה של המשרד, של ארכיטקטורה אלגנטית, של ארכיטקטורה שמכבדת את הסביבה. ארכיטקטורה טיימלס, שהיא לא קריזיונרית, שהיא לא... אופנתית להיום, ולא, פשוט יש לה אורך קיים ארוך מאוד. ויש את השילובים האלה באמת. אנחנו היינו בין הראשונים בעצם שהתחלנו את השילוב בין השימור לבין המגדלים, בשדרות רוטשילד. הפרויקט שנקרא השגרירות הרוסית, מגדל המשרדים של אקירוב, שבקדמתו על שדרות רוטשילד, אחר מכן עשינו עוד מספר פרויקטים בשדרות רוטשילד, שמשלבים בין שימור לבין מגדלים. אנחנו היום בלוד, מקדמים תוכניות בניין עיר שגם מנסות לשלב בין מגדלים לבין שימור של אופי הבנייה המסחרית על הרחוב. שזה די אולטימטיבי באורבניות, לא? הכבוד למה שיש, ואין לנו הרבה, עם הרומנטיות של יפו וירושלים, אני יודע, כשעבדנו על בניין המשטרה ברחוב סלמה, אז באמת ניסינו לייצר גם את השפה המקומית וגם את שפת הפתחים
וגם ההתגבשות של החללים בדרך מאוד מתאימה ליפו. אבל ואני חושב שבמבנה ציבור לא מעט שנעשים בארץ, יש איזשהו ניסיון, אבל רוב הארכיטקטורה היא היום מאוד בינלאומית. קובי, כשאתה ניגש לפרויקט, כמה מוביל אותך האספקט האסתטי? קודם כל האספקט התפקודי. קודם כל האספקט התפקודי, וזה דבר שלמדתי מאבא שלי. זה צריך להתחיל קודם כל מהבנה של מה הבניין, מה הסביבה, מה המקום רוצה להיות. הבנה של הקונטקסט המקומי. אחר כך כמובן יש גם הצד האסתטי. פעם מישהו הסביר מה זה בניינים, שבעיר יש בניינים אילמים, בניינים מדברים ובניינים שרים. מה זה אומר? בניין אילם זה אוסף של, זה בניין שלא ממלא תפקודו וגם לא אסתטי. לא, זה בעצם חומר, הרימה של חומר שגיבבו שם ויצא מבנה הוא לא תורם בשום מובן. זה בניין אילם. אתה יכול להסתובב בעיר ולראות בניינים מדברים. בניינים מדברים זה בניין שממלא את התפקיד שלו. הכל מתוכנן בקווים נכונים, הוא פונקציונלי, אבל אין לו ערך מוסף. כלומר, אתה לא מתרגש לזה. בניינים שרים זה שגם יוצר בך התרגשות. וזה יצירות האדריכלות האיקוניות. כלומר, שאתה בא לבניין ואתה מרגיש התרוממות רוח. זאת אומרת שהאדריכל שם הגיע לשיאים. זאת אומרת, אנחנו מקווים שאנחנו, בוא נגיד ככה, לפחות הבניינים שלנו מדברים. ידידכם הנס מאייר אמר, בניין אינו מכוער או יפה, הוא פונקציונלי. בניין הוא תהליך ביולוגי ולא אסתטי. צורת המגורים המודרנית היא לא רק מכונת מגורים, אלא מכשיר ביולוגי המספק את צרכי הגוף והנפש. נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם הצופים בבית שאלה באדריכלות. איזה אירוע הוביל להקמת המועצה לשימור אתרים ומבני התיישבות בארץ? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת? מטבחי טונצ'לי. מקלחונט מקבוצת רפי שפירא. פתרונות מתקדמים בזכוכית לבית ולבתי מלון. צמר שטיחים יפים מעצבים לכם את הבית. חזרנו ואנחנו עם קובי יסקי, עמי מור ויוסי סיוון בתוכנית מעצבים תרבות. אתם סוג של המשכיות לאבות מייסדים, אפשר לומר. כן, זה נכון. זאת אומרת, המורשת הבסיסית שאבי יצחק מור ואברהם יסקי, שניהם זיכרונם לברכה, הורישו לנו היא של מקצוענות ותכנון תוך כדי הבנה אמיתית של הלקוח ופתרון הבעיה. כי בסופו של דבר אנחנו כל הזמן מתעסקים בפתרון בעיות. Mm-hmm. וזה הייחוד והמעניין במקצוע הזה, כל הזמן הוא מתחדש. אבל הבסיס או המורשת שכולנו קיבלנו, אני חושב שגם יוסי הוא למען האמת, הוא בן מאומץ בצד. אני לא נצר ביולוגי, אבל אני ממשיך. אברהם אימד אותו צעיר. היום שגמרתי ללמוד, היום שסיימתי ללמוד. אז כולכם בנים של... כן, בהחלט. כן, בהחלט. והמורשת היא קודם כל באה עם כבוד למקצוע ולאתיקה וללקוח ואחריות. ומצד שני, זה כבוד ותובנה שזה העבר, אבל אנחנו חייבים להוביל קדימה. ולכן אנחנו מובילים כל הזמן בטכנולוגיות ובחינוך ובמחשוב, וזה מה שמאפשר לנו להמשיך עם אותה אדריכלות פורצת דרך בכל מקום שאנחנו נוגעים בו. מה שמאוד חשוב גם זה באמת הנושא הזה של ללמד, להכשיר את הדור הבא. אבא שלי כל השנים לימד. אגב, גם עסק בתפקידים ציבוריים, אבל הוא לימד בטכניון. הוא היה זה שהקים את בית הספר לאדריכלות באוניברסיטת תל אביב. היה לו חשוב תמיד ללמד. וגם אנחנו רואים חשיבות גדולה מאוד בלהכשיר את הדור הבא, בליצור המשכיות. הנושא הזה של המשכיות של ה-DNA מאוד מאוד חשוב לנו. ומה גרם לכם בעצם לאחד כוחות?
בעיקר כי גדלנו כל אחד לקצה גבול היכולת. במיוחד בתקופה שלפני 10 שנים ומעלה, יצאנו החוצה. בעצם מרבית היזמים הישראלים ובקפותם האדריכלים הישראלים יצאו לאירופה בעיקר, מזרח אירופה בהתחלה. והיינו 2 משרדים שנמתח, באמת, אז הייתה לנו בעיה. אנחנו היינו משרד של 70 איש, ומור נדמה לי גם היו 50 איש. 50, 60. יחד היינו בסביבות כאלה, והיה לנו קשה להשתלט באמת על כמות העבודה והפניות שהיו אלינו. ובעצם עשינו דברים חופפים, וגם מתחרים מצד אחד, ויכולנו אותו דבר, אם נגיד, במקום לנסוע לרומניה על פרויקט רק שלנו, יכולנו לנסוע לרומניה על 2 פרויקטים. הכרתם קודם כמתחרים בעצם? כל הזמן, נכון. זאת אומרת, סך הכל, יש איזה שהם מעגלים... זה לא טבעי, השלום הזה. הפרגון היה קיים, אבל הדבר שהיה ברור לנו, זה שהתרבות הארגונית שלנו, אנחנו באים מאותו בית ספר. מה אתה מרגיש שאבא שלך, אורי שלך? זה אותם דברים שעמי דיבר עליהם. זה קודם כל באמת יושרה מקצועית. זאת אומרת, החשוב הוא קודם כל לעשות את הדבר הנכון. הנכון, המקצועי, הרבה הבנה של באמת הבעיה של מה אתה רוצה, מה הבניין רוצה להיות, מה המקום רוצה להיות, וזה מה שמניע. אבל אגב, מעבר לזה, אבא שלי ידע להתאים את עצמו לתקופות השונות. אבל היה לך שלב שאמרת שאתה אולי לא רוצה דווקא להיות ארכיטקט? זה לא שלב, אני לא התחלתי שם, אני לא התחלתי שם. כי כשגמרתי תיכון והתחלתי לחשוב על מה הצעד הבא, אז אמרתי שאני לא עם הכישורים של אבא שלי, ולכן לא נכון להיכנס לנעליים שלו. ולכן התחלתי בכלל במתמטיקה, עם קצת השלמות בכלכלה, לאחר מכן תואר שני עשיתי בתכנון עירוני, והתואר השלישי היה כבר דוקטורט באדריכלות. זאת אומרת, לקחת לך המון זמן להבין שאתה בעצם כן ממשיכו של אביך במובן מסוים. באיזושהי צורה להמשיך את המורשת. חשוב היה וחשוב גם היום להמשיך את המורשת. יש פה באמת מורשת מכובדת שאני חושב שחשוב להמשיך אותה. אבל עשיתי את זה כל הזמן. בדרך שלי, עם ההדגשים שלי, עם מי שאני. ואם האבות, זיכרונם לברכה, היו מסתכלים היום על המשרד, מה אתם חושבים שהם היו אומרים? הם קודם כל יצא להם להסתכל על המשרד עוד בחייהם. הם היו מרוצים? אני חושב שכן. זה, איך אומרים, אדם אינו מתקנא בתלמידו ובבנו. כך אומרים. אז אני חושב שאנחנו... די התברכנו בעניין הזה שאנחנו ידענו לקבל העברת מקל בזמן הנכון ולהמשיך את זה הלאה, ואני מקווה שנדע להעביר את המקל לדור הבא באותה רמת איכות וכבוד שאנחנו קיבלנו. אמן ואמן. אמן. לפני שניפרד מכם הצופים בבית, נשאל אתכם עוד שאלה באדריכלות. איזה חזון אורבני הצליח להגשים מתכנן הערים הסקוטי סר פטריק גדס בעיר תל אביב? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. רשפים, כניסה בלתי נשכחת. קבוצת רפי שפירא, דורמה בישראל, פרויקטים בזכוכית ומערכות פרזול מתקדמות. צמר שטיחים יפים, מעצבים לכם את הבית. קובי יסקי, עמי מור, יוסי סיוון, אני רוצה לאחל לכם עוד המון שנים של יצירתיות והצלחה ופוריות בעבודה, והמון תודה שבאתם אלינו היום. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. ותודה רבה שאתם הייתם איתנו היום. אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא, סוף שבוע רגוע, ולהתראות.